כן, מה הנושא? אני אמרתי למה אני לא בזוגיות, אבל... אז בוא נדבר על זה. כאילו זה נחזור, מה שאמרת? אז נחזור. את אומרת? מה אני? את אומרת? עכשיו? כן. לא. אז נחזור. מה אכפת לך? אוקיי, אז למה את לא בזוגיות באמת? לא יודע. את רוצה זוגיות? זה אותו סיפור. לא, לא, די, די עם אותו סיפור. אני רוצה זוגיות. אני רוצה אהבה, אוקיי? אני לא רוצה להגדיר זוגיות דווקא. אוקיי. מה זאת, אוקיי, את רוצה אהבה. יש לך אהבה? מספיק אהבה? אם היה מספיק, לא היית רוצה, נכון? נכון. זה מספיק. אוקיי. אהבת גבר, אני מתכוונת. אז קוראים לזה זוגיות. טוב, אוקיי. אהבה בלי זוגיות. לא משנה, בסדר, נו. אוקיי, את רוצה שגבר יאהב אותך ושאת אוהבי. את רוצה לאהוב מישהו ושהוא יאהב אותך. להיות נהבת, כן. להיות נהבת, ואוקיי. אז מה הסיפור? אז מה העניין? אז לכי ברחוב. עכשיו אין. לכי ברחוב. תראי, את מי, עוד יש שני דברים, גם את צריכה של אהוב אותו, גם שהוא יאהב אותך. אז תשאלי, תחי 1,000 אנשים. אני מוכן לאהוב אותי. אני טוב, רגע, שנייה, אני טוב, אני טוב. מה זה, אני מתחיל אותך? לא, רגע, רגע, בוא נעשה קצת סדר. אני הרבה מעבר לרחוב. סתם, אני עכשיו באתר אינטרנט. יש מלא פניות. אז את אומרת, יש פניות שכבר לא, למה אין חיבור? השאלה, אוקיי, יש כמה שואבים, עכשיו בוא נגיד לך... בוא נדבר על זה, יאללה, בוא נדבר על זה, תקשיבו שנייה. אבל לא דיברת על זה? לא, נדבר על זה עכשיו. בוא נדבר על זה, תקשיבי. מה שדיברנו זה דומה למה שדיברנו איתה, אבל פה זה נושא יותר רגיש. אוקיי, הרצון לאהבה הוא הרבה יותר גדול בהגדרה שלו מהרצון לילד. גם רצון לילד זה כי היא רוצה אהבה. רוצה אהבה, בסדר? בסוף הגענו לאהבה. אבל לפחות בצורה החיצונית, אני בסך הכל רוצה ילד, לא רוצה אהבה, רוצה ילד. אבל את אומרת, אני רוצה אהבה. זה פנימי יותר כאילו. כן, זה כאילו זה ב... הלבוש שלו יותר קרוב לפנימי, היא רוצה אהבה. עכשיו, יש פה בעיה מאוד... זה שצריך להבין את הסיפור. אוקיי, צריך להבין את העניין. הבן אדם בעיקרון רוצה, מה אמרת? לאהוב ולהיות נאהב, נכון? עכשיו, הבן אדם... כפי שאמור להיות, רוצה שזה יהיה אהבה של אמת, ואמת, שאני גם יאהב באמת, שגם יאהבו אותי באמת, וגם שזה יהיה ב-100%. זאת אומרת, שאני אוהב אותו ב-100%, ושהוא יאהב אותי ב-100%. ושאני אוהב רק אותו, ושהוא יאהב רק אותי. אוקיי? ושהוא לא עוזר, רק איתי ורק איתו. בסדר? עכשיו, העניין הוא כזה. אין אפשרות טכנית, אם תמציא אפשרות, אל תספרי על זה. זה לא מעניין אותי, אני לא מחפש את זה. אבל אני מסביר לך, אין אפשרות בעולם הזה שישות, שמשהו, לא משנה מה, גבר, נעליים, בית, לא משנה. אין אפשרות שיהיה משהו בעולם שאת אוהבת אותו ב-100% ושהוא מעניק לך אהבה ב-100%. אין כזה. לא משנה מה תעשי. לא משנה מה תרצי. לא משנה מה תחשבי. בן אדם שאומר לך את טובה, פירושו שבראש שלו הוא חושב שאת לא טובה במשהו. אם הוא נמצא בשיפוטיות, אם הוא שיפוטי לגבייך, שהוא אומר, תראה, הקיר, לא אומר לך טובה, לא אומר לך שאת רעה, נכון? בן אדם אומר לך, טובה, את זה, את זה, את זה, את זה, הוא בשיפוטיות, את מושלמת, את לא מושלמת. את לא מושלמת, זה אומר שבטוח שאיפשהו הוא חושב שאת לא מספיק טובה. ולא משנה כמה תצפי שהוא יגיד לי שאני מושלמת, הוא לא יכול להגיד לך שאת מושלמת, כי את לא מושלמת. והוא לא יכול לחשוב שאת מושלמת, כי אי אפשר לחשוב שאת מושלמת. כי אם הוא יחשוב שאת מושלמת, אז הכל מושלם. אז מה את שונה מכל דבר אחר? את מבינה? עכשיו, וגם ההיפוך. אין שום אפשרות שתמציא מישהו שתחשבי שהוא מושלם. היום בבוקר היה פרק של הדרדסים. אוקיי? של? של הדרדסים. דרדסים, דרדסים. מה שהיה בפרק, של דרדסית, בדיוק הייתה שם חתונה, של איזה פייה ושד, חתונה. ודרדסית התלהבה מזה שהיא עורכת את החתונה. ואז היא התחילה לפנטז מי הבן זוג שלה. ואז היא אמרה, אני הבן זוג של חרוצון. אז היא דמיינה שהיא בזוג של חרוצון וזה, ואז היא פתאום התחילה בדמיון כבר לשמוע את הרעשים בלילה שהוא דופק על הגג. אז היא אומרת לו, מה אתה דופק על הגג? הוא אומר לה, כדי לתקן את החורים. היא אומרת לו, אבל אין חורים. היא אומרת לו, לא, אנחנו צריכים לדאוג שלא יהיה חורים. אז היא אומרת לו, אני לא רוצה את חרוצון.
ואז היא מדמיינת, היא אומרת, בר כוח, הנה איזה גיבור, הוא מרים את העוגה מהר. ואז היא מדמיינת שבר כוח מוביל אותה, ואז הוא אומר לה, טוב, תתחיל לעשות ספורט. אז הוא אומר, אני לא רוצה. ואז היא מדמיינת שהיא נמצאת עם עיקרי, עם העיקר, ואז הוא אומר לה, טוב, עכשיו צריך לקום בבוקר, יש אחד עיקרי קוראים לו. את צריכה לקום בבוקר לחרוש את השדות, היא לא רוצה אותו, ואז היא מדמיינת שהיא בשגדה, ואז היא רוקדת איתו, היא פתאום נופלת באיזה מקום. עכשיו, ואז דרדסבא מסביר לה... באמת נפלתם באמצע ריכוז. אז ואז, וכל מחד שמדמיינת, הנה, הוא, והיא מוצאת איזה בעיה. ואז דרדסבא מסביר לה, תקשיבי, אין איזה פתרון. היא אומרת, אני הגעתי למסקנה שכל אחד שנמצא שבו איזה חיסרון, אומר, נכון. אבל אין איזה פתרון, אלא מה, שכשתהיה איתו באהבה, אם נצליח לאהוב אותו, אז להתגבר על החיסרון. אבל גם זה לא יהיה באופן מוחלט. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, תביני משהו מסוים, את רוצה אהבה, אהבה באופן כללי, וכדי שתהיה מוחשית, את רוצה שזה גם יהיה מישהו. את יכולה להגיד, אני אוהבת באופן כללי. זאת אומרת, לא, אני רוצה שזה יהיה מוחשי, אני רוצה שזה יהיה מישהו, משהו, לא סתם אהבה, לא, אני רוצה שהאהבה תדבר אליי, שאני אדבר אליי, נכון? עכשיו, את חייבת שיהיה לך תאום ציפיות. תביני משהו פשוט, אהבה מוחלטת, אני מאוד שמח שאת רוצה בעדך, אבל תביני משהו פשוט, אין אופציה לקבל אהבה מוחלטת. עכשיו, אז תגידי, אז לפי מה אני אבחר? זו שאלה אחרת, זה לא משנה, אני אקרוא, קודם כל שתביני איך עובד העולם. אין אפשרות שתמצאי מישהו שיואב אותך, רק אותך ואח ורק אותך. אין אופציה כזאת. הוא אוהב גם את עצמו, יש לו את הרצונות שלו, בתוכו הוא גם שונא אותך, הוא גם חושב שיש בך חסרונות, וגם את חושבת שיש בך חסרונות. מה את מצפה? שהוא יחשוב שאין בך, גם את חושבת שיש בך. בסדר? גם הפוך. אין מישהו, הוא, אין בו חסרונות. אין כזה. אין בקוסמוס, אין משהו, אין בקטלוג, אין אופציה. אין מוצר כזה. תיסעי מצד אחד של היקום עד לצד השני, את כל המקום, תיסעי את כל הזמן, כל השנים, תיסעי בכל המקומות בכל הזמן, אין שום דבר מושלם. אתה יכול להגיד גם שזה שאין לו חיסרון, זה החיסרון שלו. גם? אין מושלם. הוא אומר אותו מזה, גם זה המושלם, הוא אומר שגם אם תמציא את המושלם, גם זה יהיה גרוע, כי למה הוא מושלם? אני לא רוצה מושלם, נכון? אתה רוצה מישהו מושלם? אוקיי, לא, זה העניין. הבעיה היא לא כאן. הבעיה זה לא שאני מחפשת מישהו מושלם. לא, קודם כל שתכין לי את זה. זה לא בהגדרה, אני לא באה עם רשימות. אבל הבעיה היא אפילו יותר קשה. משהו, שזה אותך. לא, שנייה, אני רוצה להסביר. כי אני רוצה להגיד שאני יודעת שתאהבתי, והייתי בזוגיות מתוך התאהבות. ושם אני בכלל לא חושבת על מושלם, להפך. אני רואה, התאהבתי בכמה אנשים, ושהתאהבתי בה, ראיתי שהם לא מושלמים. אני אסביר לך, זה לא קטריון. תקשיבי שנייה, תקשיבי. אני רוצה להתאהב. אני שומע את זה הרבה פעמים, זה מצחיק, כשבא בן אדם ואומר שהוא לא בעד רשימו, אז אם אתה בעד רשימו, אז קח כל מה שיש. אנחנו מכירים את זה. לא, אתה מתבונן בזה, כאילו... אבל אני לא רוצה להתבונן בזה, מה נעשה? אבל זה גם נעשה. לפי עכשיו אנחנו מתבונים, משהו אחר. היא אמרה שרוצה להתאהב. לא, כאילו, השכם מבין... טוב, שנייה, סטופ. מה הסברתי לה? למה היא לא פועלת? כי היא חושבת שיש מושלם. בסדר, עכשיו תקשיבי. את אומרת, לא, אני לא מחפשת מושלם. תקשיבי משהו פשוט. יכול להיות שבתת מודע שלך את מחפשת את המושלם, ולכן את לא מוכנה להתמסר לקשר שאת יודעת מראש שיש בו חסרונות. מבינה? אני לא אומר שאת אומרת, אתה יודע, אבל הוא לא מושלם. טוב, אף אחד לא מושלם. אני לא אומר שבגלוי את אומרת, אני זה, אבל בתת מודע שלך במשאלת הלב הפנימי, אולי יש מושלם, למה אני צריכה להתפשר עליו? מה, אני חייב להתפשר? אני רוצה מישהו שיהיה גם כזה, אבל שגם את זה. ואם תמצאי אותו, אתה יודע, אבל אני רוצה עוד משהו. למה שאני אתפשר? למה להתפשר? מה, אני רוצה להתפשר? לא מתפשר, אני אתפשר על אהבה? לא מתפשרת על אהבה. בתת מודע שלך, יש לך את הציפייה למושלם. אני אומר לך, תקשיבי, אני תכף אסביר לך גם איך למצוא את הזוגיות, איך לפתח זוגיות פה בשלנו, אוקיי? בכדור. אני מסביר לך... בכדור. אני מסביר לך... בכדור שלנו. אבל תקשיבי, אבל אני מסביר לך משהו פשוט. בתת מודע שלך יש רצון לאהבה הרבה יותר גדולה מאשר מישהו. את רוצה להינמס מאהבה, בסדר? שגם אם יחתכו אותך לחתיכות אוהבי את זה, את רוצה אהבה אינסופית, את חושבת שאין, אבל את גם רוצה, בסדר? ולכן,
אומרת, טוב, אז לפחות נמצא מישהו, אוקיי? אבל בלב שלך, את רוצה דרכו להשיג משהו אחר, ולכן את לא מסוגלת להגיד, תראי, עבודה, נגיד שאת הולכת לעבודה, את יודעת שזה לא מושלם. את אומרת, בסדר, אבל זה לא מושלם, נו, מה זה משנה? אבל באהבה, את לא מוכנה להגיד מה זה משנה, כי זה אהבה, סליחה, זאת אומרת, מה זה משנה? אני צריכה שזה יהיה מושלם. לא מוכנה מה זה משנה. אז כנראה, לכן, בחיים, בהרבה תחומים, קל לך להתפשר. אתה מוכן להתפשר על דירה, ולהתפשר על זה, ולהתפשר על זה, להתפשר אפילו על הבריאות שלך. אבל על אהבה לא מוכן להתפשר. למה זה הכי חשוב לי? אם אני מתפשר, זה כבר מהאהבה של אמת. אז בשביל מה, מה התפשרתי? נכון, עכשיו, ולמה זה נובע? כאילו, כל הדברים בעולם, את מסוגלת להגיד, יודעת, אני מוכן להתפשר. יש חיסרון, לא אכפת לי, אבל על האהבה, זאת אומרת, אם אני מתפשרת, איזה אהבה זאת? מה זה, זה אהבה? זה אני רוצה אהבה, אהבה. מה זה אומר? שבתוכך יש רצון למצוא את האהבה המושלמת, שזה רצון לגיטימי, ושאפשר למצוא את האהבה המושלמת, אלא שזה לא קשור למישהו. זה פרויקט שלך מול עצמך. שלך מול עצמך, שבי, תתבולני, ותאהבי את עצמך, את העולם, את כולו בשלמות, עד שלא תדעי שאת שונה ממשהו, עד שלא תחווי שאת קיימת. בסדר? אני לא חווה שאני קיימת, כי אני אוהבת את הכל ואני אחד עם הכל. וזה בפני עצמו. אבל בעולם שלנו בסוף אתה חייב להתפשר, חייב להתפשר גם באהבה. עכשיו, זה נכון שבתוך האהבה את יכולה לשקר את עצמך שאת לא מתפשרת, את יכולה לדמיין שום מושלמה שאת רוצה. אבל אי אפשר שזה יהיה בלי שום התפשרות. כי הכל פה זה התפשרות. מבינה? אז אם אני לא מתפשרת, לאיפה לוקחים את זה לפרקטי? זאת אומרת, כי כמו שאתה אמרת, אני רוצה רק את זה. זאת אומרת, אם אני לא מתאהבת, אני לא רוצה סתם להיות בזוגית, כאילו, איזה מיני ערך מושג, לא, אני רוצה רק להרגיש את הדבר הזה. אכלת לאחרונה, אכלת לאחרונה. אכלת יפה, אכלת משהו, מה אכלת? משהו טעים. משהו טעים? מופלפת. לא, תזרקי משהו. מתי שבא לך? בשלושה שבועות האחרונים. מה את שולחן? אכלתי משהו טעים? סתם משהו. נו. שאני אגיד לך את השם? כן. ופל בלגי. יפה. כשהזמן ופל בלגי, היה עוד משהו בתפריט. כן. יפה. למה הזמן ופל בלגי? כי התאהבת בו, נכון? עכשיו, התאהבת בופל הבלגי באופן מוחלט? לא. אמרת, הוא כרגע טעים לי. נכון שאני מוותרת על משהו אחר. אבל בלי, כרגע ופל בלגי, נכון? אוקיי. והוא היה בא לך יותר מכל דבר אחר. אבל זה לא שהתאהבת בו ואמרת, וואלה, עכשיו ופל בלגי אני איזה. לא, ופל בלגי אני כרגע. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אפשר להתאהב. אני גם אסביר לך איך להתאהב, אוקיי? אבל אני מנסה להסביר לך משהו. מה שיחסום אותך ומה שחוסם אותך מלפתח את זה קדימה, זה שבתוכך יש רצון לאהבה המוחלטת שהיא לא מצליחה להיפרע. את לא מצליחה לממש אותה בזוגיות הגשמית. מבינה? וזה מה שעוצר אותך.